שלום לכם, לכולם. אנחנו בנושא של גרפים, עדיין במבחן של השנה הזו, מבחן בגרות של תשע"ב 2012, בחורף, מה שהיה. אז בואו נתחיל. בכל גיל יש לבני אדם קצב דופק מירבי, קצב הדופק הגבוה ביותר שאפשר להגיע אליו. בגרף שלפניך, שלושה ישרים המתארים את ערכי הדופק לפי גיל. אחד הישרים מתאר את ערך הדופק המרבי, ושני אחרים מתארים 80% ו-65% מערך הדופק המרבי. אני אעלה קצת את המסך. במשך אימון גופני הדופק עולה, ורצוי שהוא... סליחה, יותר מדי. זה עלה יותר מדי. אוקיי, במשך אימון גופני הדופק עולה ורצוי שיגיע לטווח שבין 65% לבין 80% מערכו המרבי. טווח זה נקרא אזור המטרה. אז, יש לנו פה על הציר של ה-X'ים יש לנו את הגיל, ועל ציר ה-Y יש לנו את הדופק. אז אומרים לנו שהדס, א', הדס בת 20, בואו נסמן את הגיל שלה, הדס בת 20, הנה הדס. במשך אימון גופני עלה הדופק שלה ל-170. 170. זה ה-170, זה ה-20. אם אני מחברת את שתי הנקודות האלה, שתי הנקודות על ציר X ועל ציר Y, אז זאת הנקודה שאני מקבלת. ושואלים אותי ככה, האם הדופק של הדס נמצא בטווח הרצוי לגילה, זאת אומרת באזור המטרה. אז לא, אז הוא נמצא מעל. אז התשובה היא לא. לא. הדופק שלה אינו באזור המטרה. 2. אני כאן. מהו טווח הדופק הרצוי עבור הדס במשך האימון הגופני? אז בואו נראה כמה הטווח שלה. אני לוקחת את הגיל שלה ועולה למעלה ורואה מה הדופק המרבי באזור המטרה. אז אני רואה שזה פה, זה 160. טווח הדופק הרצוי עבור הדס במשך האימון הגופני. זאת אומרת, זה מ-130 עד 160. אז פה אני אכתוב 130 עד 160. פעימות בדקה, נכון? ואני בבית עכשיו, אני בבית. מה אומרים לי בבית? בית. תוצאות מדידת הדופק של שני גברים היו הערכים 110 ו-50. בואו נסמן את זה, 110 זה פה, ו-150, 150 זה פה. ומה אמרו לי? אחד הגברים הוא בן 25, אז הנה הוא, זה אחד הגברים, 25 אני מסמנת אותו, ואחר הוא בן 65, גם אותו אני מסמנת, הנה האחר. לכל אחד מהם מתאים ערך אחד בלבד. ומה אומרים לי? מצא את ערך הדופק המתאים לכל אחד מהגברים, אם ידוע כי שני ערכים נמצאים באזור המטרה. אז בואו נראה. אזור המטרה, אמרנו שהוא כאן. רק רגע. אזור המטרה. בואו נראה. מי יש לנו כאן? יש לנו פה 65. כן? 65 עם 110. הנה, אני רואה אותו כאן. 65 עם 150. אני לא רואה, הוא מחוץ לאזור המטרה. 25 עם 110 הוא מחוץ לאזור המטרה, ו-25 עם 150 הוא באזור המטרה. אתם רואים, זה ה-150 וזה ה-110, אז 110 מתאים ל-65 ו-150 מתאים ל-25. אז בואו נרשום את זה. לגבר בין ה-65, לגבר בין 65, מתאים דופק
של 150. 60, 110, סליחה, 110. נכון, 110. אז בואו נחליף את זה, זה לא נכון. זהו, אנחנו הגענו לזה. ניקח מחק, בואו נראה, נרים קצת, עוד קצת, נתאים דופק של, עכשיו אני אקח את זה, של, מתאים דופק של 110, ולגבר, נכתוב פה למטה, אני אשנה את ה... זהו, לגבר בין 25 מתאים דופק של 150. פעימות בדקה, נכון? פעימות בדקה. וגם ה-110 זה פעימות בדקה. אז עכשיו אנחנו בגימל. מה אומר לנו גימל? גימל אומר ש... רגע, הנה. אוקיי. אנחנו ניקח לנו צבע אחר ממה שהיה לנו עד עכשיו, את ירוק. מה הוא אומר לנו? בואו נראה. גימל. רגע. רבקה בת 60. נרים את זה קצת. רבקה בת 60, במהלך אימון גופני עלה הדופק שלה ל-120. אז אם היא בת 60, אני מסמנת את זה כאן, הנה ה-60, והדופק שלה עלה ל-120. 120 זה כאן, נכון? אז אני הולכת עם ה-120 עד שהוא פוגש את ה-60. הוא כאן. כאן. ומהו הדופק המרבי שרבקה יכולה להגיע אליו? בואו נראה. מה הדופק המרבי? בואו נראה. רבקה פה ב-60. אני עולה למעלה עם רבקה, עם ה-60, ואני רואה שאם הדופק המרבי הוא כאן, אתם רואים את הדופק המרבי? אני מסמנת אותו עכשיו בירוק. אז אני רוצה לראות הנקודה הזאת של 60, הגיל 60, ו... והדופק המרבי, לאן הגעתי? הגעתי ל-160. אתם רואים? הגעתי ל-160. אז אם שאלו אותי, מה שאלו אותי פה? מהו הדופק המרבי שרבקה יכולה להגיע אליו? אז הדופק המרבי שרבקה יכולה להגיע אליו הוא 160. זה לא שאלו אותי על אזור המטרה. ומה השאלה השנייה? חשב לאיזה אחוז? מהדופק המרבי שלה, הגיעה רבקה. אז רבקה הגיעה ל-160. 160 זה הדופק המרבי, זה ה-100% שלה, של רבקה. שאלו אותי אחוז, רואים פה? 160 פעימות בדקה זה הדופק המרבי של רבקה. אבל היא, במהלך אימון גופני, עלה הדופק שלה ל-120. אז רוצים לדעת, 120, לא יודעים כמה זה. אנחנו רוצים לדעת לאיזה אחוז מהדופק המרבי שלה הגיע רבקה. אז מה נעשה? 120 חלקי 160, זה היחס בין הדופק שאליו היא הגיעה, במהלך אימון גופני, חלקי הדופק המרבי, אבל רוצים את זה באחוזים, אז זה כפול 100. וזה שווה. יש לנו פה את זה, אנחנו נחלק... 12 מצטמצם ב-4, נכון? 4. 12 לחלק ל... לא, זה לא נכון. רק שנייה. בואו נלך למקום הנכון. אוקיי. בואו נראה מה אני צריכה לעשות פה. 12 ב-4 זה 3. 16 ל-4 זה 4.
100 ל-4, 100 לחלק ל-4 זה 25. 25 כפול 3 זה 75. אז 75%. חשב לאיזה אחוז מהדופק המרבי שלה הגיע רבקה. רבקה הגיע ל-75%, וזה גם סוף השיעור. אז זהו, זה גם שאלה קצת באחוזים, לא רק בגרפים. אני מקווה שזה ברור לכם, יהיה לנו עוד שאלות בגרפים. אז להתראות בשיעור הבא.